הילדה הגיעה! שלום, גברת מרי. תיזהרי על המזוודות שלי. שמי גברת מדלוק, ובשם כולנו ברוכה הבאה לאחוזה הנהדרת של אדון קרייבן. נהדרת? זאת האחוזה הכי מכוערת שראיתי בכל החיים שלי. מי שם? מי את? מרי לנוקס. איך הגעת לכאן? אני גרה כאן. אני מכיר את כל מי שגר כאן, את משקרת. מרתה! מדלוק! האדון קרייבן הוא הדוד שלי, טיפש. אני גרה פה כבר שבועיים. אבא של קולין בנה בשבילו גן משחקים מיוחד. וכשקולין נולד ואבא שלו הבין שהוא לא יוכל ללכת, הוא סגר את הגן. תקשיבו לי, ותקשיבו לי טוב שניכם, שלא תדחפו את האף לעניינים שלא שייכים לכם. ברור על מה מרי. כבר שבוע אנחנו מחפשים אחרי גן סודי. מה יש בגן הזה? ברגע שנמצא אותו אנחנו נספר לך הכל. בתנאי שתצא סוף סוף מהחדר הזה. חבורת הגן הנעלם!